ערב טוב לכם מהאצטדיון בפתח תקווה. מכבי פתח תקווה מול מכבי נתניה, משחק הגומלין ברבע גמר גביע המדינה. נתניה מגיע למשחק הזה ביתרון של 1-0 מהמשחק הראשון. היא רוצה היום להשלים את המלאכה, להפיל לחצי הגמר. זה כדור מסוכן, לא היה שם נבדל, דני עמוס מצליח לעצור שם עם הרגל. הזדמנות ראשונה, חור בהגנה של מכבי נתניה. הם רצו לבנות פה נבדל ולא הצליחו. התקפה מתפרצת מעניינת מאוד. הכדור הזה הולך טוב ימינה אל ארמנדו קופר. מה עושה הפנמי? קופר לצד השני! וואו, זה היה צריך להיות ה-1-0 של מכבי פתח תקווה. יושב פיניש. עכשיו תבוא ביתה, סוף סוף ביתה כמו שצריך, קמי קניקובסקי. אומנם הכדור לא למסגרת, אבל ביתה חזקה. בואו נראה עכשיו את כדור הקרן של מכבי נתניה. כמעט, אבל הנגיחה הזאת של בצ'יראי למרכז השער, נוגע חלש מדי. אומנם מגיע לכדור ואין שמירה עליו, שזה דבר מדהים. שניים, ראית? אין פה נבדל, גיניגן יובל החוצה פעם שנייה היום. כמה אפשר להחמיץ? הפיניש, אקס בני יהודה, יופי של מסירה, אלי מוחמד בא מרוחב זה נכנס! 1-0 מכבי נתניה, הרצף נמשך, פוטוס בצ'יראי! הוא כובש, והוא מעלה את מכבי נתניה לחצי הגמר. הבטחתי לך שער, קיימתי! ופוטוס בצ'יראי מבקיע משחק שישי ברציפות. עם יחס שערים טוב, עם הכל טוב יותר, וגם עם שלב גביע יותר גבוה. והנה שער! הנה שער של מכבי פתח תקווה, ממש לקראת הסיום. ומי שכובש הוא תומאס סיבוק, אבל אין חגיגות יותר מדי גדולות. מכבי נתניה עולה לחצי גמר גביע המדינה.